מלחמת גוג ומגוג היא מלחמה אשר צפויה להתרחש באחרית הימים. לפי מסורות שונות שמקורן בתנ"ך, במלחמה הזו צפויה לקום קואליציה גדולה של הרבה מאומות העולם ברשות גוג מלך מגוג, שתילחם בעם ישראל. מלחמה זו תהיה קשה ומסוכנת מאוד, אך בסופה השם יכניע באותות ובמופתים את גוג ואת צבאו, וכך ידעו כל העולם ויכירו במציאות השם. כתוב בספר יחזקאל פרק ל"ח: ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, שים פניך אל גוג ארץ המגוג, נשיא ראש משך ותובל והנווה עליו. אומר רש"י, אל גוג, כך שם המלך, המגוג, שם האומה. ואמרת, כה אמר אדוני אלוהים, הנני אליך גוג, נשיא ראש משך ותובל. הנני אליך, כלומר אומר מצודת דוד, הנה אני אפנה אליך, אתה גוג. ושוב הבטיחה, ונתתי חכים בלחייך, וחוצאתי אותך, ואת כל חיליך, סוסים ופרשים, לבושי מכלול, כולם, קהל רב, צינה ומגן, תופסי חרבות כולם. כן, אומר רש"י, אעשה אותך שובב, כל ההולך בשרירות ליבו נקרא שובב, כמו וילך שובב בדרכו ליבו. ונתתי חכים בלחייך, כן, דרך חיה להוציאה בחכים שבלחייה, לפי שאינה רוצה לצאת, גם אני אתן בלבבך הרעורין ויצר המושך אותך מארצך לבוא אל ארץ ישראל. כלומר, הקדוש ברוך הוא יגרום ויפתה את גוג לבוא לארץ ישראל. על ארץ ישראל. פרס, כוש ופוט איתם כולם מגן וחובה. אומר מצודת דוד, איתם, יהיו איתם בעזרתם, כלומר גם פרס וגם כוש ופוט, כל אלה יהיו בעזרתם של גוג מלך מגוג. כולם מגן וכובע, כולם יבואו במגן וכובע. כלומר, כך יקרא כלי המגן שעל הראש. גומר וכל אגפיה, בית תוגרמה ירקתי צפון, ואת כל אגפיו, עמים רבים איתך. בכל אגפיה, אומר רש"י, כל סביביה. עמים רבים איתך, כולם יבואו עמך, כך אומר מצודת דוד. היכון והכן לך אתה וכל קהליך, הנקהלים עליך, והיית להם למשמר. כלומר, אומר רש"י, היכון והכן לך, כלומר, היכון אותך והכן לך, חיל אחריך, היכון הזדמן. כלומר, היכון מהמילה הכנה. מימים רבים תיפקד באחרית השנים, תבוא אל ארץ משובבת מחרב, מקובצת מעמים רבים על ערי ישראל אשר היו לחורבה תמיד, והיא מעמים הוצאה וישבו לבטח כולם. מימים רבים תיפקד, הכוונה מימים רבים שחטאת לי, תיפקד אתה לפניי לזכור עוונותיך ולהשיב גמוליך, ועשייך באחרית השנים לבוא אל ארץ ישראל המשובבת מחרב, ששבו יושביה מן הגולה, אשר גלו שם על ידי חרב האויב,
אשר היו לחורבה תמיד זה שנים רבות, הייתה ארץ ישראל חרבה. 2000 שנה שהיו עם ישראל בגלות, לא הצליחו אף אומה שהייתה כאן לבנות אותה. היא הייתה ממש כמו חורבה. עד שבאו עם ישראל מן הגלות, ותוך 60 שנה הצליחו להעמיד כאן ממש אימפריה שלמה. והיא מעמים הוצאה, והיה לך לשום הלב שהיא מעמים הוצאה, והמוציאה מן העמים לא יעזבנה בידך. כלומר, אני הקדוש ברוך הוא הוצאתי את עם ישראל מעמים, ואני שהוצאתי אותם מן עמים רבים, אני לא יעזוב אותך, לא יעזוב את עם ישראל בידך. ועלית כשואה תבוא, כענן לחסות הארץ תהיה אתה וכל אגפיך, ועמים רבים אותך. כשואה, אומר רש"י, כחושך המכסה את הארץ. כלומר, יהיה חושך גדול בכל הארץ. זה יהיה גם חושך רוחני וגם חושך גשמי. חושך רוחני שיהיה קשה מאוד לראות את האמת. האור יהיה נסתר באותו הזמן. למה? ככל שהגאולה קרובה יותר, כך החושך הולך ומחשיך יותר את עיני האנשים מלגלות שאכן מגיעה הגאולה. אומר מצודד דוד על הפסוק ועלית כשואה, ועלית, אתה תעלה עליהם למלחמה, ותבוא פתאום כחושך הבא, פתאום, ולפי מרבית העם תהיה כענן המכסה את הארץ, וחוזר ומפרש מי הם יהיו כענן, מי יהיה כענן, ואמר אתה וכל אנשי חיליך, ועמים רבים אשר עמך, שאמר מימים רבים תיפקד כי באחרית השנים תבוא ושם תקבל גמולך מושלם. כה אמר אדוני אלוהים, והיה ביום ההוא יעלו דברים על לבביך וחשבת מחשבת רעה. יעלו דברים, כלומר יעלו הרעורין, מחשבת רעה להילחם כנגדי. כך אומר רש"י. מצודה דוד אומר, ביום ההוא, בעת שישובו ישראל אל אדמתם, יעלו דברים, כלומר, תערער ערעורים לעלות למלחמה. ואמרת, העלה על ארץ פרזות, אבו השוקטים יושבי לבטח, כולם יושבים בעין חומה ובריח ודלתותיים, אין להם. כלומר, אומר רש"י, על ארץ פרזות, כלומר, יושבי כפרים, מעין חומה, כן? אין להם חומה לכפרים, כן? שפותחים במעוזם. ואינם יראים להתאסף אל ערי מבצר. אומר המצודה דוד, אבוא השוקטים, אבוא אל השוקטים במנוחה, ויושבים לבטח, כלומר, אינם נשמרים מן האויבים להתאסף בערי המבצר, כי ליבם בטוח מן האויב, ולכן יושבים מבבלי חומה סביב, ואין להם בריח בדלתותיים, וכאומר והועיל וכן אכבוש אותם בקלות רב. יאמר, מכיוון שעם ישראל יישב בארץ ישראל לבטח, הוא לא ידאג שמישהו יבוא ויתקוף אותו, כן? ולכן גם ההגנה תהיה רפויה. לכן יאמר גוג שאני בקלות יבוא ואני אוכל לכבוש אותם. ממשיך בפסוק י"ב, לשלול שלב ולבוז בז, להשיב ידך על חרבות נושבות, ואל עם מאוסף מגויים, עושה מקנה וקניין, יושבי על טבור הארץ.
כלומר להשיב ידך על חרבות נושבות, כלומר להשחית שנית את הערים שהיו חורבות עד הנה, ועכשיו נתיישבו. כך אומר רש"י. שבה ודדן בסוחי תרשיש וכל כפיריה יאמרו לך, על לשלול שלל הטבה, על אבוז בז הקהלת קהליך, לשאת כסף וזהב, לקחת מקנה וקניין, לשלול שלל גדול. לכן ינבא בן אדם, ואמרת לגוג, כה אמר אדוני אלוהים, הלא ביום ההוא, בשבט עמי ישראל, לבטח תדע. אומר רש"י על המילה תדע, תדע פורענות גבורתי, תדע ותכיר מיהו מעוזם ומבטחם. אומר מצודה דוד, תדע, רוצה לומר, יהיה ידוע ונגלה לך שיושבים לבטח, ואינם נשמרים מן האויב. ובאת ממקומך, מירכתי צפון, אתה ועמים רבים איתך, רוכבי סוסים כולם, קהל גדול וחיל רב, ועלית על עמי ישראל, כהנן לחסות הארץ, באחרית הימים, תהיה והביא אותיך על ארצי, למען דת הגויים אותי, בהקדישי וחל לעיניהם גוג. כענן, אומר מצודה דוד, רוצה לומר ברבת עם, כענן הבא לחסות הארץ. כלומר, יהיו כל כך הרבה עמים שיבואו להילחם על ישראל, שזה ייראה כמו ענן, לכן הארץ גם תחשך מרוב עמים רבים שיבואו להילחם. והביאותיך, מי זה והביאותיך? שהקדוש ברוך הוא יגרום לו לבוא, כן? שממשיך לפרש מצודה דוד. כלומר, העיר לבך לבוא על ארצי, למען ידעו אותי הגויים, ויכירו בי, בית יהיה מקודש לעיניהם על ידך, אתה גוג, כי כשיעשה משפט יקודש שמו הגדול. כה אמר אדוני אלוהים, האתה הוא אשר דיברתי בימים קדמונים ביד עבדי נביאי ישראל הניבאים בימים ההם, שנים להביא אותך עליהם. אומר רש"י, באותן הימים יאמר הקדוש ברוך הוא, האתה הוא אותו אשר דיברתי בימים קדמונים ביד עבדי נביאי ישראל, כמו יחזקאל וזכריה, שאף הוא נתנבא על מלחמת גוג ומגוג, ואספתי את כל הגויים, ורבותינו אמרו, אלדד ומידד הם נתנבאו עליו, וזהו שנים האמור כאן. אל תקרא שנים, אלא שניים בפתח, כלומר שני נביאים נתנבאו נבואה אחד בפרק אחד. האתה הוא, אומר מצודת דוד, הנה אתה הוא אשר דיברתי עליך בימים קדמונים ביד עבדי נביאי. מי הם אותם עבדים ונביאים? כלומר, על ישעיה, יחזקאל וזכריה. והיה ביום ההוא, ביום בו גוג על אדמת ישראל, נאום אדוני אלוהים, תעלה חמתי באפי. כלומר, אומר רש"י, והיה ביום ההוא, ביום גוג על אדמת ישראל, ובקנאתי ואש עברתי דיברתי, אם לא ביום ההוא יהיה רעש גדול על אדמת ישראל, כלומר רעש גדול על ידי קולות ורעמים, כן? אומר מצודת דוד, ובקנאתי, בעבור קנאתי דיברתי באש עברתי, ורעשו מפניי דגי הים ועוף השמיים וחיית השדה,
וכל הרמס הרומס על האדמה, וכל האדם אשר על פני האדמה, ונהרסו הערים, ונפלו המדרגות, וכל חומה לארץ תיפול. אומר רש"י, ונפלו המדרגות, כלומר, שהם סלעים הסקופים ותלויים ונראים כנופלים. אומר מצודת דוד, ורעשו, כלומר, הוא עניין מליצה, ורוצה לומר, חרדה גדולה תהיה בעולם. כך גם ונפלו המדרגות, כלומר, יורה על גודל החרדה שתהיה בעולם. וקראתי עליו לכל ערי חרב נאום אדוני אלוהים, חרב איש באחיו תהיה. אומר רש"י, לבוא חרב בהם עליו. כלומר, ומהי החרב שקרא עליו? חרבם של עצמם חרב איש באחיו. כלומר, מרוב המרומה שהשם יפיל בגויים, כל אחד מאותם עמים יערוג איש את אחיו בחרב שלו. ככה יגרום להם הקדוש ברוך הוא. ונשפטתי איתו בדבר ובדם וגשם שוטף, ואבנה אל גביש, אש וגופרית, אמתיר עליו ועל אגפיו, ועל עמים רבים אשר איתו. כלומר, אומר מצודת דוד, ונשפטתי איתו, אתווכח עמו בהבאת עליו דבר, ושפיכת דם, וגשם שוטף, להומם ולאבדם, וזה תיחשב לוויכוח, כי בזה יודיע שפשעו לו. והתגדלתי, והתקדישתי, ונודעתי לעיני גויים רבים, וידעו כי אני אדוני. והתגדלתי, ואז יהיה מגודל ומקודש ונודע ומפורסם לעיני גויים רבים, וידעו כולם שאני השם, ואין עוד זולתי. כך מפרש מצודת דוד. וממשיך ואומר, ואתה בן אדם, הנבא על גוג, ואמרת, כה אמר אדוני אלוהים, אינני אליך גוג נשיא ראש משך ותובל. ושובבתיך ושיאשתיך והעליתיך מירכתי צפון והביאותיך על ערי ישראל. כלומר, ושובבתיך, אומר מצודת דוד, העיר ליבך להיות שובב ומורד, ועשית אותך, והעלה אותך ממקומך מפאת צפון. והקיתי קשתך מיד שמאלך, בחיציך מיד ימיניך אפיל. והקיתי עקה בקשתך למען תיפול מיד שמאלך, כי בה מחזיקים את הקשת, ורוצה לומר, לא תצלח עם כלי המלחמה. על ערי ישראל תיפול אתה וכל אגפיך, והעמים אשר איתך, לעת ציפור כל כנף וחיית השדה נתתיך לאוכלה. לעת, כלומר, לעופות הדורסים ולחיית השדה את עיניך למאכל. מי זה אגפיך? אומר מצודת ציון, חיל צבאות עם. כלומר, כל החיילות וכל הצבאות שיבוא עם גוג ומגוג, כולם יהיו למאכל לעוף השמיים ולחיית השדה. על פני השדה טיפול, כי אני דיברתי נאום אדוני אלוהים. כלומר, על פני השדה טיפול במקום המלחמה. כי אני דיברתי וכן יקום. ושילחתי אש במגוג וביושבי האיים לבטח וידעו כי אני אדוני. וביושבי האיים לבטח, אומר מצודת דוד, הם הבאים עם גוג שהיו יושבים לבטח בארצותם על האיים, כי אני אדוני הנאמן במאמרי. ואת שם קודשי הודיע בתוך עמי ישראל, ולא
אחל את שם קודשי עוד, וידעו הגויים כי אני אדוני קדוש בישראל. אומר רש"י, ולא אחל את שם קודשי, שפלותם של ישראל חילול שמו הוא, באמור להם עם השם אלה ולא יכול להצילם. אומר מצודת דוד, הודיע, אפרסם שם קודשי בתוך עמי ישראל, ולא אחל, רוצה לומר, לא אניח עוד את שמי להיות מחולל. למה? כי אני השם קדוש בישראל, שאני הקדוש, שאני השם הקדוש שוכן בישראל. הנה באה ונהיית נאום אדוני אלוהים, הוא היום אשר דיברתי. הנה באה, אתה באה הזמן ונהייתה התשועה, וזהו היום אשר דיברתי ויעדתי בו תשועה. ויצאו יושבי ערי ישראל, וביערו והסיקו בנשק ומגן בצינה, בקשת ובחיצים ובמקל יד וברומח, וביערו בהם אש 7 שנים. כלומר, אומר מצודת דוד, בנשק, רוצה לומר, בידות הכלים ההם שהם של עץ, ובמקל יד הוא כלונס ארוך, ובראשו כעין מחט ברזל, ובו הורגים אנשים בזריקה. 7 שנים גיעו רבים מאוד, כלומר 7 שנים יהרגו ישראל את גוג וכל הצבאות שבאו איתו. למה 7 שנים? מרוב שהם יהיו רבים. ולא יישאו עצים מן השדה ולא יכתבו מן היערים, כי בנשק יבערו אש ושללו את שוללם ובזזו את בוזזם לעומת אדוני אלוהים. והיה ביום ההוא אתן לגוג מקום שם קבר בישראל, גה העוברים קדמת הים, וחוסמתי את העוברים, וקברו שם את גוג וכל המונה, וקראו גי המון גוג. אתן לגוג מקום שם קבר, מקום שיש שם קבר להם, לפי שהוא מזרעו של יפת שכיסה את ערוות אביו, לפיכך זכה לקבורה. למרות כל הרשעות שלו, שהוא נלחם נגד הקדוש ברוך הוא, בכל זאת הקדוש ברוך הוא קובר אותו וקובע לו מקום לקבורה. למה? בגלל שגם יפת, שגוגר הוא מזרעו של יפת, יפת כיסה את ערוות אביו נוח, ובגלל המצווה הזאת שהוא עשה, זוכה זרעו לקבורה. ואיפה הוא יקבר? בגה העוברים, גה שהם עוברים את ים כנרת, להביא משם פירות גינוסר תמיד. וכברום בית ישראל למען תאר את הארץ 7 חודשים. כלומר, מצודת דוד אומר, למען תאר, רוצה לומר, לא יקברום בעבור כבודם, אלא למען תאר את הארץ, ושבעה חודשים יתעסקו בקבורתם כי רבים יהיו. 7 חודשים ייקח רק לקבור את המתים. וזה לא בגלל כבודם, אלא בשביל לתאר את הארץ. וקברו כל עם הארץ, והיה להם לשם יום יקבדי נאום אדוני אלוהים. וקברו כל עם הארץ שמתו שם, והיה להם לשם כל עקום יספרו את שמם לשבח ולחסד. אין לך כאומה זו רחמנים, יש לך אדם שקובר את אויבו שעמד עליו להורגו. כל העמים יבוא יגידו, איזו אומה זאת, רחמנים בני רחמנים. איך שהם, מי קובר את האויב שלו? מי עושה את החסד הזה? הרי לעשות חסד עם המת זה חסד אמת, כי לעולם לא תקבל ממנו גמול חזרה, לכן החסד הוא חסד אמיתי, ללא שום אינטרס. ולכן עם ישראל בכל זאת יקברו את האויבים שלהם, בכל זאת לא ישאירו אותם בזויים על הארץ. והיום יכבדי, אומר מצודת דוד, היום הזה יהיה לי לכבוד, מה
העבדתי המון רב לנקום נקמתי. עד כאן ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.